יאללה. מי לוקח את זה? אני לוקח, אני בוא איתנו מפה, למה אתה עושה את כל הגבוש? אני בא, אני אקרק, רק אתם את הסמור. אני רואה את האנדרגראונד. אני צריך לפרח לקרואים. יופי, שב, שב בפינה, חד קושן, חד קושן. בואו פינה, שב בפינה, שב בפינה של בי. יופי, יופי, יופי. אחד אחד סנק, טוב טוב. לא, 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 הוא בא, הוא בא בשבילה. פעם על בי, פעם על בי. אחד מת, אחד מת. אני חבר לך, אני פול סטיין. שתיים, שתיים בלו, שתיים בלו, שתיים בלו. חוף, חוף לסי, חוף לסי, חוף לסי. עוד עצמו. לחלי, לחלי. וואן שוט בצהור, וואן שוט למטה. אחד בספון שלנו. וואן שוט בספון שלנו, וואן שוט בספון שלנו. טוב, טוב, טוב. אחד בלו, אחד בלו, אחד בלו. אחד על בי עכשיו. שבו פינות. גרין, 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 שיכול לדחוף לסי אחורה, אני רואה את גרין, אני רואה את גרין. זה מה שאני עושה, זה מה שאני עושה. Securing Alpha. חלאס הספון בגרין הרג אותי, וואו. עשיתי נו פורס. דין, דין, עזוב, דין, עזוב, לך לבי, לך לבי, דחוף לבי. חלה בטופ קונטרול, טופ קונטרול, טופ קונטרול. אחד קושן שלהם הלך לגרין, גרין, גרין. אחד קונטרול, טופ קונטרול. אני למטה, אנטר פעם אחת. חל אצלנו. חל הוא ילך לסי, הוא ילך לסי, הוא ילך לסי. עד למטה. הוא ילך לסי, אני בא עליו. אני רואה לך את זה. על בי וואן שוט, על בי וואן שוט. אחד גרין וואן שוט, גרין וואן שוט, גרין וואן שוט. שב על בי, שב על בי, שב על בי. נהרוג אותו על בי! אחד גרין, עוד אחד גרין, שתיים גרין. טוב, שתיים, שתיים שם, אחד. או, וואן שוט על בי, אחד בגרין גם. Enemy has B. כמה עבדים את זה, לקחנו את זה. די, תקעת אותו בסנייק, סנייק, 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 סנייק. אחד טופ קונטרול, אחד טופ קונטרול גם. חוף, חוף, חוף. רק, רק קפוץ על בי, רק קפוץ על בי. בונוס יש לנו. קפוץ על בי, קפוץ על בי. הוא בפינה של בי, securing right drone תקר אותי בגלל אני מחכה לכם, אני מחכה לכם. אחד על גרין. עוד אחד, בבלו. טוב, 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 לך, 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 לך. חוף לי, דין, חוף לי. שתיים בגרין, שתיים בגרין, שתיים בגרין, אחד על גרין. אחד יכול להיות לפי, שאחד יכול להיות לפי. רגע, הרגו אותי בקושן, קושן, קושן, רק קושן. תראה את גרין, תראה את גרין. אני אעשה ספון גרין. שמרו, שמרו, אני על סי, שיו עלי, שיו עלי, שיו עלי וסי.
Let's go! Let's go! Nice work, team. Well done. Dude, no hay tipe lag. No hay tipe mala gente para ahí. Yo sí, es que upa. Wow, manda. Yo creo que me hice como yo. Por favor. Wow, ese... Uf, me alejó, se va a hacer un sombrero.